שלום, קונות צדוק מאתר גאדג'טי, ואנחנו לא הגענו לשולחן שרוצח סדרתי, זה רק פתיחת קופסה של OnePlus 5T. סמארטפון הדגל החדש של OnePlus. גילוי נאות, המוצר נשלח לנו מחברת גירבס, שהיא שותף אפיליאט של גאדג'טי. יש לינק למטה בכתבה שאתם יכולים למצוא את המחיר העדכני ביותר של ה-OnePlus 5, יש לנו מבצעים מעולים, ותמיד תזכרו לשים את הקוד קופון. הביקורת כמובן היא אובייקטיבית לחלוטין, אז אנחנו נסקר את המכשיר כמו שהוא, אז אנחנו נתחיל עם פתיחת קופסה של OnePlus 5T. המכשיר שהוכרז ממש לא מזמן, וזה המכשיר הדגל השני של OnePlus לשנת 2017, אותו נכון המחליף של OnePlus 5. אז בואו נפתח אותו. המכשיר מגיע עם מסך 18:9, כדי להמשיך את הטרנד של מסכים ארוכים וגבוהים, או מה תוכלו לראות מיד בעצמכם. האריזה מאוד אדוקה פה. אין אפילו מקום להכניס את הסכין. אני אעשה אולי פה. אני עושה את זה כל כך לא בטיחותי. אל תנסו את זה בבית, אפילו תחתכו. אוקיי, האריזות של OnePlus תמיד נורא מרשימות ומרגישות טוב. דרך אגב, שימו לב שכתוב בו OnePlus 5. אני לא יודע אם אתם יכולים לראות עם התאורה, הנה. OnePlus 5, אין פה שום מזכור מקדם של 5T, אבל מהצד אפשר לראות פה. אני אנסה להתפקס על זה, למה זה נורא בקטן. יש פה, הנה, תוכלו לראות, יש פה T קטנה. אז זה למעשה נורא קשה לראות את ההבדל בין המכשירים. בואו נפתח את הקופסה, היא נראית די עקשנית. נתן לה ניעור קטן. התחילה להיכנע. זהו, ניצחתי בסוף. והנה OnePlus 5T, כמו שאתם יכולים לראות. נשים אותו רגע בצד, בואו נראה מה יש לנו בקופסה. יש לנו פה קצת ספרות שאין לי אפילו כוח לפתוח את זה. הדש צ'ארג'ר, המתן המהיר של OnePlus, שאמור תוך שעה להתאים לך את המכשיר לאיזה 80%, שזה נורא מעניין. ותמיד אני אוהב את הקאבלים של OnePlus שהם סופר איכותיים, כמובן קאבל טייפ C. תמיד הם כאלה יפים, אני אוהב את הצבע האדום שלהם וזה. נחזיר את זה כרגע לקופסה, כי יש לי מיליון כאלה, אז אני לא מצליח. אבל את הדש צ'ארג'ר אני צריך בעצם. לראות אם מתאים באמת המכשיר כל כך מהר. טוב, אני עכשיו אעשה הפעלה ראשונית למכשיר. או, יש נעלונים להוציא, איזה כיף. אתם יכולים לראות מאחורי חשנתי את האצבע, המסך 18:9. ואני עכשיו אעשה סטאפ למכשיר, אני אדליק אותו. בפעם הראשונה. אין לו סוללה בכלל, בואו ניתן לו עוד צ'אנס. או, נדלק. אז אני אעשה לו הפעלה ראשונית, אני אתקין אותו כמו שצריך, ואז אעשה לכם הצצה ראשונה, מיד אני חוזר. טוב, אז אחרי פתיחת הקופסה, הפעלנו את המכשיר בפעם הראשונה, ואני חייב לציין שקודם כל המכשיר סופר סופר מהיר. עשיתי פה גם הגדרה של זיהוי הפנים, שאני חייב להראות לכם, זה בערך הדבר שהכי התלהבתי ממנו להתחלה, כי הייתי בדיוק עם האייפון X, יותר נכון האייפון 10, ושם זה היה נראה טיפה איטי, ולא רק שזה היה איטי, גם עד שהיה נפתח המכשיר, גם אני צריך למשוך את המסך למעלה. פה פשוט, OnePlus מימשה את זה כמו טביעת אצבע עם ה-5T. ובואו נעשה ככה, תראו. אתם רואים, זה נפתח מיד, בואו נעשה את זה שוב. עכשיו הפנים שלי בזווית נוחה. זה נפתח מיד, זה נפתח כל כך מהר שזה אפילו מפתיע, ואפילו נראה לי שהם קצת מעגלים פינות. שלא בדקתי עדיין עם תמונות, לא בדקתי עם דברים אחרים, פשוט זה מהיר בצורה קיצונית, אני לא יודע כמה זה מובטח באמת. כרגע זה לא נועד לתשלומים, זה לא נועד אך ורק לפתיחת המכשיר, זה בערך מהיר כמו טביעת אצבע, שזה פשוט מדהים, ולא צריך לפתוח את המסך. לא צריך למשוך אותו למעלה או משהו כזה, שזה דבר מאוד נפלא שOnePlus עשתה כאן. זה כבר ההתלהבות הראשונה שלי מהשימוש הראשוני במכשיר. חוץ מזה, נעבור על המפרט, הוא מגיע עם מסך 6 אינץ' ברזולוציה מוזרה של 2160x1080, סך הכל מדובר ב-1080p, אבל בגרסה מוערכת של 18:9. מאחור יש לנו זוג מצלמות, מצלמת 16 מגה פיקסל ומצלמת 20 מגה פיקסל, פלאש לד כפול עם שני צבעים, קורא טביעות אצבע מהיר מאוד. סך הכל מכשיר שמסמן וי על כל דברים הסטנדרטי, חוץ מזה שזה מסך 1080p ולא 2K, אבל תכלס לרוב האנשים זה לא ישפיע, הוא נורא נורא בהיר. הוא מסוג AMOLED והוא פשוט נראה נפלא, השחורים בו פשוט מדהימים. אני חייב לציין שהמכשיר נעים מאוד לאחיזה. אני מאוד אוהב את זה, מהשימוש הקצר איתו בהצעה הראשונה, באמת מרשים נורא. העיגול בשוליים נותן לו תחושה נורא דקיקה. גרסת מערכת ההפעלה היא Oxygen OS, גרסה משודרגת טיפה של אנדרואיד עם כמה פיצ'רים ייחודיים ל-OnePlus שהיא מוסיפה, כמו gestures על המסך להפעלת דברים באופן אוטומטי, כמו המצלמה והפנס, וכל מיני דברים קטנים וטוויקים קטנים ברמת ממשק המשתמש, שזה מאוד מאוד נחמד. עדיין מתבסס על הלאנצ'ר של אנדרואיד. מתחת ל-Oxygen OS מדובר מערכת ההפעלה אנדרואיד 7.1.1 נוגט, בקרוב אמור להגיע גם אוריו כפי ש-OnePlus טוענים. המכשיר מגיע עם זיכרון פנימי 6 ג'יגאבייט, נפח אחסון מובנה 64 ג'יגאבייט, שכמובן בגרסאות של 8 ו-128 בהתאמה. ונחזור למכשיר, המכשיר מגיע עם פלטפורמת סנאפדרגון 835 של קוואלקום,
כמו באמת כל מכשיר דגל סטנדרטי אחר, ופשוט המחיר הרבה יותר אטרקטיבי. אז ככה שוואן פלוס מסמן את V אחרי V אחרי V על הצ'קליסטים של מכשירי דגל של שנת 2017. הוא לא עומד במים באופן רשמי, יש וידאו ביוטיוב שיראו אחרת, אבל זה המצב. אז יש כאן פשרה קטנה, למרות שכמו שאתם רואים כאן הלוגו אומר never settle, יש פה כמה פשרות, אני חייב לציין. אז עד כאן את הסטוק מאתר גאדג'טי עם הוואן פלוס 5T. אם אתם מעוניינים לרכוש את המכשיר, יש לכם את הלינק למטה. אם לא, אני מקווה שנהנתם מהסקירה. פשוט מכשיר נפלא, שווה לכם לשקול אותו, אהבתי אותו מאוד. אז אני רוצה לצלוק מהטארגט שלי עד הסקירה מלאה עם הוואן פלוס 5T, להתראות.